Mr. Cab Driver won't stop to let me in. Mr. Cab Driver don't like my kind of skin. לאן אתה צריך? למה אני לא לוקח נסיעות ארוכות? לא ישנתי כל הלילה עם כל המלחמה המסריחה הזאת. עלה. אשתי, החמודה הזאת, החליטה לעשות לי הפתעה והזמינה משפחת טבעונים מאיזה מצפה קרקומים מהצפון. שמעת פעם דבר כזה? מרוב רחמנות נתנה להם את החדר שינה שלנו. היא הלכה לישון עם הילדים ואני כמו כלב זרוק בסלון. 5:30 בבוקר אני פותח עיניים, אני רואה את כל האורחים החדשים שלי עומדים, מסתכלים עליי בשקט, רוצים לראות טלוויזיה, לדעת מה קורה. בן אדם לא יכול לתת את הנוד של הבוקר בשקט. התיישבו כולם לידי, הדליקו טלוויזיה. קמתי כולי עצבים, הלכתי למונית. אני לא אומר, זה מצווה לעזור לאנשים שפיצצו להם את הבית. שלא תבין אותי לא נכון, אבל למה אני? מה, אני גר בהרצליה פיתוח? מה, יש לי חדרים מיותרים בבית? מה עשיתי רע? מה? אני הפצצתי להם את הבית? אני הכרחתי אותם ללכת לגור בצפון? אני הזמנתי אותם לפה? זה לא בשבילי הדברים האלה. סלח לי גבר, תבין אותי. חכה, תיגמר המלחמה, אני נוסע אליהם לצפון, לוקח צימר עם ג'קוזי, עם ארוחות בוקר, עם ערוץ פלייבוי. נראה אותם לוקחים לי 1,400 שקל עוד פעם.